אז ערב טוב קהל קדוש, בעזרת השם, בעזר השם יתברך בשם השם נעשה ונצליח, שהקדוש ברוך הוא יברך את כל הבית הקדוש הזה, בני הבית, הבנים, הבת, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. השיעור הזה היום בעזרת השם הוא כולו ככה מוקדש לבת של האח הגדול, יסמין בת מירן ואיתי. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לה רפואה וחיים, ושתגדל לך בעזרת השם בקודש ובתואר מעתה ועד עולם, אמן. היום אני הכנתי ככה שיעור שהוא המשך לשיעור הקודם שלי על המשנה. אני ככה זכיתי שמרבותיי ככה השתבח שמולד, באמת אנשים עם חוכמה, בינה ודעת, זקנים שבדור, אמרו שהזמן הזה הוא הזמן הכי נכון לדבר על בן אדם לחברו, על מה שחשוב באמת בעולם, על מה שבעצם עליו עומד העולם, כי מה שקורה היום בעולם, שנופלים כל יסודות העולם. העולם עומד על שתי דברים, על התורה ועל החסד, שנאמר עולם חסד ייבנה, ותלמוד תורה נאמר כנגד כולם. ואתה רואה היום רבי איתי שהרבה אנשים, מי שנפטרים, אתה רואה היום אליו, שמי שנפטר היום זה לא אחרים מלבד אנשי חסד גדולים, ואפילו בתוך עולם התורה. אז אתה רואה שהקדוש ברוך הוא במי פוגע? באנשי חסד הכי גדולים, באלה שתורמים איברים, באלה שמטרימים איברים, באלה שנגידים ועוזרים ועשירים, ירון. אנשים שממש ממש ממש מחזיקים את עולם החסד ברגע אחד, כאילו ולא היו. ואתה רואה שהקדוש ברוך הוא מה עושה עכשיו? הוא מוריד מהעולם את היסודות, גם הבית הזה עכשיו, הוא יושב על יסודות. אם לא היה יסודות, רוח קטנה, לא יודע מה, טייפון, טייקון, משהו, הוא הולך הבית. בית שבונים אותו על הרמה של שלג אלפי, הלך הבית, אין בית, למה? יבוא השמש, ימיס את הקרח, הבית ייפול למעמקים. בית חייב יסודות, עולם צריך יסודות. הגמרא אומרת, שתי דברים יש להם יסודות בעולם, זה חסד ותורה. חסד ותורה, ואתה רואה שבני תורה נפגעים, אנשים בעלי חסד נפגעים. אז דווקא בזמן הזה, ככה מרבותיי, אמרו שזה הזמן ללמוד משנה. אין דבר חזק בעולם כמו המשניות. כל התלמוד שלנו, כל הגמרא, היא לקוחה מן המשנה. ואנחנו יודעים שאחד המשניות הכי חזקות זה משנה אבות. זה מוסר של אבותינו, איך נהגו אבותינו. כל אחד עם הפסוק שלו, כל אחד עם האמרה שלו, כל אחד עם הירושה שלו בפסוק אחד. ואומרת המשנה, דלת א', אמר בן זומא אומר, מה הוא אומר? מי זה כל אדם? כולם רוצים פה להיות חכמים, עשירים, מכובדים, כולם פה רוצים להיות אנשים, ברוך השם, חכמים. מי הוא החכם הלומד מכל אדם? את זה למדנו. היום בשיעור הזה אני ככה אעביר את השיעור הזה איתכם ביחד. אם אין לכם מה להוסיף, אני מאוד אשמח. היום בשיעור הזה נלמד מי הוא הגיבור. איזהו הגיבור, כותב את המשנה? הכובש את יצרו. מי זה גיבור? אנחנו שהיום מסתכלים בחוץ, אומרים מי זה גיבור? מי זה גיבור? גיבור זה אדם שכובש את היצר שלו. גיבור זה אדם שיש לו עכשיו יצר, יש לו כעס, בא לו לענות, והוא צודק. הוא חייב לענות, הוא חייב להגיב, וגם מגיע שיגיבו. ויש את האמת איתו, והוא הכי... והוא בוער, אבל הוא שותק. אומרים רבותינו, איזהו גיבור הכובש את יצרו, שנאמר במשלטת זין למד ב', טוב ערך אפיים מגיבור, ומושל ברוחו מלוכה דיר. אומר הקדוש ברוך הוא, אולי בשבילכם גיבור זה אדם שעכשיו ירה במחבל, זה גיבור. המציל נפש אחת בישראל, כאילו הציל עולם שלם. הוא אומר, זה גיבור שהגיע תהילה שלו תעבור, ישכחו ממנו. כמה אנשים היו גיבורים שכחו מהם. כמה באמצע הכביש עקפו אותם, היו גיבורים, נתנו ברקס, יצרו עם מברג, היו גיבורים, היה גבר. רבי אליאב, היה גבר, מה, בוא אנטר, אתה צריך עליי, אתה תעקוף אותי, מה, אתה עם פיאט פונטו, אתה לא רואה אותי, אני עם זה וזה. נתן לו סכין, גמר אותו, היה גיבור. אחרי שהיה גיבור, ישב 30 שנה בצוהר, ואשתו התחתנה 24 פעמים ב-30 שנה שהוא בפנים, ואיזה גיבור הוא יצא, השתבח שמו. ומה, כולם אומרים, איזה גבר. לא גבר. בשביל הקדוש ברוך הוא זה לא גבר. מי הוא הגיבור? זה שהיה אומר, אחי, סליחה על מה שהיה בכביש, תהיתי כפרה לך, יש לי ילדים, גם לך סע הביתה. אומר הקדוש ברוך הוא, זה גבר.
זה גיבור. מי זה גיבור? הוא ישתלט על היצרים שלו. הוא לא נגרר אחרי הכבוד. אחרי ה... מה, אני, לי, איתי? מה, אתה יודע מי אני, מה אני? לא. אומר הקדוש ברוך הוא, מי אני, מה אני, זה לא גיבור. זה סמרטוט, גאוותן. אני כלום? זה כובש את יצרו. וממשיכים רבותינו ואומרים, הגיבור הוא לא אדם שהולך למכון כושר. הגיבור הוא לא אדם שמפתח קוביות בבטן. והגיבור הוא גם לא אחד שיודע איץ' ניסן צ'י ויש לו חגורה שחורה. גם לא אחד שיודע קראטה, זה לא גיבור. אומרים רבותינו, מי הוא הגיבור? גיבור זה אדם שמשתלט ויש לו שליטה עצמית. הוא רואה דבר שמכעיס אותו, והוא אומר, אני בצדק צריך ל... והוא סותם את הפה שלו. משתלט על עצמו, הוא יודע אם אני אענה, אני אצודק, אבל מישהו שם ייפגע. מישהו שם ינזק, למה שמישהו ינזק על ידי? אומר הקדוש ברוך הוא, בשבילי אתה גיבור חיל. בשבילי שיש אשת חיל, יש גם איש חיל, וזה אתה למה? כי אתה כובש את היצר שלך. כל עניין העבודה, כך אומר בעל התניא רבי אהרון, אומר בעל התניא, כל העבודה של היהודי בעולם זה למלוך על יצריו. אם אתה מלך על היצרים שלך, זאת אומרת שום דבר בעולם לא יגרור אותי, לא ימשוך אותי, לא יוביל אותי. חברה אמרה, בואי, מה את אומרת? היצר, יאללה, בואי. לא. אני עכשיו גיבורה על היצר שלי. אני שולט על היצר. אני אגיד לעצמי מה לעשות. לא את, אלא מי שברא אותי, אם זה טוב, לא אעשה. ואם הוא רוצה אחרת, לא אעשה. אומר בעל התניא, טוב שנולדת כזה בעולם. מי הוא הגיבור? הכובש את יצרו. מולך עליו, שולט על היצרים שלו. הגמרא בנדרים, סמך וב, מספרת דבר שאם אני אכנס לסיפור הזה כולו עם מפרשים, יש שם בן יהוידע ויש שם מהרש"א ביאורי אגדות בן יעקב, ביאורים מתוקים מדבש. ואני אתן לכם את זה, מאמין שרובכם יודעים את זה, רק תבינו איך נהגו רבותינו. מספרת הגמרא שהיה בבלי אחד, בא מבבל, בא לארץ ישראל למצוא כלה טובה, כלה חסודה וצדיקה, מצא אותה בן פורת יוסף. התחתן איתה, אחרי שהתחתן איתה, שבע ברכות, חודש, חודשיים חי איתה, הוא בא מבבל, השפה שם שונה, והיא יהודיה צדיקה מארץ ישראל, השפה פה שונה. אמר לה, צדיקה שלי, תכיני לי שתי תבשילים. אמר שאומר שם בן יעקב, מה זה שתי תבשילים? היא הבינה בשפה, הוא ביקש שתי עדשים. הלכה מהר בזריזות, אישה עושה רצון בעלה, הלכה מהר בזריזות, מה עשתה ירון? בשתה לו שתי עדשים. אמרה לו, בעלי כפרה עליך, הבאתי לך שתי עדשים. שמה לו שתי עדשים, ראה שתי עדשים, היה רעב מת. אמר לה, וזה מה זה? אמרה לו, מה אתה ביקשת? הבאתי לך. אמר לה, אני ביקשתי שתי תבשילים. אמרה לו, והנה הבאתי לך שתי תבשילים. אמר לה, אני לא התכוונתי לשתיים, אני התכוונתי אני לתבשילים, אבל מעט, לא בכמות. למה ככה? העליב אותה, הלכה. הלך לישון, בבוקר הוא קם, אומר לה, תקשיבי, אני לא רוצה שתעשי טעות שעשית אתמול. אתמול התרגזתי עלייך. אז היום אני מדבר איתך יפה, אני רוצה שיהיה היום שיאה של תבשיל. טוב? שיאה. אני רוצה כמות גדולה של תבשיל, בסדר? אמרה לו, בסדר. הלך לעבודה, חזר, הוא רואה כל המטבח חדשים. כל המטבח, סירים, תבשילים, התנור, עולה באש. אמר לה, מה זה? אמרה לו, בעלי, ביקש שיאה. בעלי ביקש כמות גדולה, מה זה כמות גדולה? זה צבא שלם של דוד המלך, זה, מה זה, מה אני, רק אני פה. אמרה לו, זה מה שאתה ביקשת, מה אתה רוצה? נכנס לצער, הלך, חזר, אמר לה, תקשיבי טוב. אני רוצה שתעשי לפחות דבר אחד בשבילי, טוב? מה אתה רוצה? לכי תביא שתי פירות, הגמרא אומרת, ביקש שתי אבטיחים, זה נקרא בגמרא בוצינה. ושאת מביאה את זה, אל תביאי לי. לכי לפתח, לרשע, לפתח, ותזרקי אותם על הבבא. יעני, בשפה שלו, זה קחי את שתי הנרות, שתי הנרות, מבחינתו זה נרות, וזרקי אותם בפתח הדלת. זה מה שרוצה שתעשי. ואמא הבינה, היא הבינה שתי אבטיחים.
ואמא מבינה בבא, בבא זה פתח של זה דלת. אמא הבינה בבא, היה בעיר צדיק, קראו אותו בבא בן בוטה. האיש שמע ככה, הלכה לשוק, הביאה שתי אבטיחים, הלכה לישיבה של בבא בן בוטה, פתחה את הישיבה, אומרת לו, בבא! כן, צדיקה, טרח! קיבל את הראשון בראש, הסתכל, היה בהלם. אומרת לו, בבא, היה בבא, פח! ההוא קיבל שתי... ההוא קיבל שתי אבטיחים. כנראה חייגה בסנוקר, לקחו את הקטע של הקרובית בראש מהאבטיחים של הגמרא הזו. אבל מה אני עשיתי? איפה הרי? נכנס רגע לחגיגה. אמר לה, ביתי, אב בדין אני. יושבים פה דיינים, גדולי עולם. למה ככה ביישת אותי? מה אני עשיתי לך? פגעתי בה, חטאתי לך, מה אביתי? מה עשיתי לך? אמרה לו, מחילה מכבוד תורתו, מחילה מהרב, התחילה לבכות. זה לא אני. אמר לה, אז מי עשה את זה? אמר, זה היה רצון בעלי. בעלי ביקש שנזרוק עליך אבטיחים לראש, זרקתי. אמר לה, ביתי, כשם שעשית רצון בעלך, מי ייתן ותקבלי שתי ילדים עוד השנה, שיהיו גדולים כמו בבא בן בוטה, שיהיו תנאים כמוני. אומרת הגמרא, באותה שנה נפקדה וזכתה לזוג תנאים בבטן שילדה אותם. ואומרת הגמרא, מה זכה בבא בן בוטה? ששתי התנאים האלה נחשבים כבניו. למה? כי אם הוא היה מקפיד עליה, את החיים שבחיים הייתה קוברת מההקפדה. ואת אלה שהיו נולדים, לא היו נולדים לה. זכתה שאת החיים השאיר החיים. ואת הנולדים זכה שבזכות שלא הקפיד, נהיו תנאים. למה? אליאב קבע שתצרו. זה לא את. הכל מת השם. ואם זה בעליך, אמר לך, הוא צודק. למה? אני רוצה שיהיה שלום. אני לא רוצה להקפיד עליך שתמותי. אני רוצה שתחי, גם אם פגעת בי. למה? אני כלום. אני כלום. אני כלום, מי אני? אני כלום. ירון, כפרה עליך, מה אתה בשבת? על מה אתה מקדש? על הבירה? על מה? על הוויסקי? על היין? אומרת הגמרא, או במה מקדשים? על היין. ולמה על היין? שנאמר, כי עליו דורכים, ואותו רומסים, ואותו חונקים. אם יין נכנס בו טיפת אוויר, הוא נהיה חמוץ. אחרי שדרכת עליו, רמסת אותו, גמרת אותו, השפלת אותו, אתה מקדש עליו. למה? כי שברת אותו. מי ששוברים אותו והוא שותק, הוא קדוש, הוא קידוש. אתה אוהב חלב? לא, אתה לא כמו עזריאל, אה? אתה לא חלב. אבל מי שאוהב חלב, למה זוכה לחלב? הרי היום כל העוגות, כל הדברים שאשתך עושה לך הטעימים, זה הכל עם חלב. למה חלב? ממה, מה זכינו שיש חלב? למה זכה החלב להיות חלב? למה? מאיפה החלב בא? מבהמה שהיא קשרה. פרה. למה פרה? תראה מה פרה זכתה. אתה ברוך השם, אתה קורא מספר תורה כל שבת, נכון? שני, חמישי, פותחים, שבת, אתה פותח ספר תורה, אתה קורא. על מה כתבו את כל התורה? על איזה אור של מה? אור בהמה של מה? אומרים רבותינו, למה זכתה הפרה שכותבים עליה ספר תורה? כי שחלבו מן החלב לאכילה, שתקה. וששחטו אותה, שתקה. ויותר מזה, שבעטו בה, או שהכשילו אותה, או שכביכול פגעו בה, לא הקפידה. בגלל זה זכתה שגם אביה חלב, גם האנטריקוט שלה הכי טעים בעולם, גם את הצלי עושים ממנה, וגם את כל המאכלים עושים ממנה, ויותר מזה, את ספר התורה שכולנו קוראים פה, כותבים עליה. למה? שתקה. הרב שטיינמן זצ"ל, באחד הסיפורים הכי מרגשים אי פעם ששמעתי בדור האחרון. תקשיב, צדיק. הוא מספר שהייתה מנהלת רבנית, בחירה בבני ברק. רבי ירון, תקשיב, זה שמעתי את זה, אני בעצמי ממש התרגשתי, ממש ממש, ליבי היה לא להאמין שיש כאלה בדור. מספר הרב שטיינמן שנכנסה אליו גברת מנהלת, באה לקבל ברכה לפנסיה.
חלס, גיל 60 ומשהו, עשיתי את שלי. כמה אפשר לעבוד? אני רוצה קצת להשקיע בנכדים. קצת. עבדתי כל החיים, מסרתי את עצמי, קצת. מספר הרב שטיינמן שהוא התחנן עליה. ביקש ממנה, אל תעזבי. אמרה לו, אבל הרב, יש בחורות, נשים, צדקניות, צעירות, ייכנסו לתפקיד. אמר הרב שטיינמן, אני מבקש ממך, יש נעליים ויש נעליים. יש רבנית ויש רבנית. יש גדול ויש גדול. יש גם גדולה ויש גדולה. כמוכן, נכון, לכל אדם יש מחליף. הנה אני אומר לך, לך אין מחליפה. לנעליים שלך אף אחד לא יכול להיכנס, אל תעזבי. לא, אבל הרב! ביקשתי ממך, תני עוד 5 שנים. הרב, מגיע לחדר מורים, מודיע לכולם שהיא ממשיכה. השתבח שמו לעד. עובר שבוע, שבועיים, שלוש, נכנסת לחדר מורים, אף אחד לא שם לב שהיא נכנסת. פתאום מה היא שומעת? שתי מורות, מה אומרות? ראית הנבלה הזו? את המטונפת הזו, החולת שקלים הזו? איך היא אוהבת כסף? תראי, בשביל כסף לא מעניינת לו נכדים, לא בעל, לא הזקנה, לא הפנסיה. לא הספיק לה לקבל כמה אחוזים וכמה פיצויים. לא, רוצה לרמוס, רוצה מס... תראה איזה... כל כסף אצלה, זה זבל זאת. מה זה נפגע? מה זה נפגע? דובר על אישה קדושה שהרב שטיינמן ירון אמר שהיא קודש קודשים. אמרה, טוב, אני אעבוד על עצמי, אני אשתוק, אני לא יענה. עובר חודש, עובר חודשיים, עובר שלוש, חג סוכות. סוכות זה אחרי שעברנו 10 ימי תשובה, הקדוש ברוך הוא מחבק אותנו. נגמר חג הסוכות, קבל הטלפון, שלום, שלום, מה קרה? הרבנית, אנחנו למחר צריכים מורה חדשה לבית ספר. מה קרה? יש איזה מורה פלונית, אלמונית, לא עלינו, לא עלינו, בחג הסוכות פנתה לבית החולים עם כאבי ראש. עשו לה מהר בדיקות, הראתה איפה כואב לה. עשו לה בדיקות, מצאו שכבר יש 4 חודשים, 3 חודשים בערך, מסתובבת עם המחלה במוח האחורי שלה. והיא מתעלפת, מתעלפת בבית הקרה, היא כבר לא כמעט איתנו פה. זה התפשט עליה, התפשטות צי. היא אומרת, מי זאת? היא אומרת לפלונית אלמונית, היי. מה, באמת, כן? טוב, לגבי המנהלת, אני אמצא מנהלת חדשה, רק תנו לי רגע, אני אחזור אליכם. רץ על הרב שטיינמן. נכנסה לרב שטיינמן ואומרת לו, רבנו, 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 תקשיב לי. מה קרה? לפני סיום שנת הלימודים, בחודש תמוז למניין, למנייננו, יעני יוני של הגויים. אני שקיבלתי ממך פקודה להישאר גם שנה הבאה, נכנסתי אחרי כמה שבועות ממש לקראת סיום שנת הלימודים, ושמעתי פלונית אלמונית מקללת ומבזה אותי, ושתקתי. אמר לה צדיקה, ברוך השם, אמרה לו שתקתי, אבל הקפדתי. אומר לה, מה זה הקפדתי? אומרת, אני חיכיתי שיתשלם על זה. אומר לה, ו... הוא אומר, לא חיפשתי שהיא תמות, אבל רציתי שהיא תראה שעליי לא מדברים. לא היה מגיע לי. אמר לה, ו... אמרה לו, ועכשיו בבית חולים מצב אנוש. אמר לה צדיקה, ומה אתה עושה עכשיו? אמרה לו, כבוד הרב, הרמב״ם כותב שלמחילה יש 2 תנאים. אחד, שצריך לבוא לבקש ממני מחילה, 2, ושאני אמחל מהלב. 1, היא לא ביקשה מחילה. 2, אני גם לא יכולה למחול לה. אמר לה, הרב, אני מתחנן אלייך, תמחה לי לה. תמחה לי לה. אמרה, הרב, אני כל מה שתגיד אני אעשה. אבל למחול לה לא בלב שלם, לא יעשה. ישקר לרב, לא ישקר לה. אמר, לקחי 24 שעות, תחשבי על זה, אני מבקש ממך בשבילי. תמחה לי לה. רבי ירון הלכה הביתה. כל הלילה בוכה, בוכה, מייללת, איך אני אמחה לה? היא הכפישה את השם שלי. היא עשתה ממני כלום, היא השפילה אותי, היא ביסתה אותי. אני 65 שנה לכדור, הכל נתתי להשם, הכל לבנות ישראל, ככה.
נכנסה אליו בבוקר 10:30. אמרה לו, רבנו, אני אעשה כדבריך, אבל לא מתוך ליבי. אני אמחל לה, אבל אני לא אשכח לה. אמר לה, אם כך ביתי לא מחלת לה. ואם כך, תדעי, שמיטתה שלך היא. ההקפדה שלך תגמור אותה. אמר לו, רב, אני לא יכולה! אמר לה, למענה, חלילה, לא יכולה. אמרה לה, הרב, אני אמחל. אמר לה מהלב, לא. אם כך, אמר לה, לכי. צי לשלום. היא באה לצאת. אמיתית, לא, מה אני אגיד, להגיד לך, אני אוהב אותך ולא להגיד ולא, זה אסור. להגיד לך מחול ולא מחלתי לך, זה גניבת דעת מהתורה, מדאורייתא, מעשרת הדיברות. איך שהיא באה לצאת, אמר לה, ביתי, שתדעי לך, שבגללך יישאר אלמן בישראל. התחילה לבכות, אמרה לו, הרב, אני סולחת לה, אבל קשה לי. אמר לה, ועוד דבר תדעי ביתי, שאתמול בלילה אחרי שיצאת מפה, בא לי אדם שסיפר לי עליה שאני אברך אותה, וסיפר לי ש8 ילדים לה. איך תחיה 8 ילדים יישארו יתומים מאמא? פרצה בבכי ואמרה, הרב, אני מוכלת לה בלב שלם. מספר הרב שטיינמן שבשלושה חודשים, תוך 3 חודשים, חודשיים, בחג חנוכה היא חזרה ללמד בבית ספר. ואומר הרב שטיינמן, וכל זכות ילדיה שחיים ובנותיה שחיים, זה זכות אותה המנהלת שלא הקפידה עליה יותר בחיים. אני עכשיו איתכם, לפני ירושלים דרלי, שבוע שעבר, מתקשר אליי בחור, שמע את השיעור שלי, רבי איתי. אומר לי, איך אני יכול למחול על מה שעשה לי החם של הבן שלי? איך אני יכול, רבנו? אמרתי לו, כפרה, מה עשה? איך אני יכול למחול? הבן אדם נוכל! אמרתי לו, מה קרה? אומר, רגע לפני שהתחילה הקורונה, נתן לנו חתונה 800 איש. אבל חתונה, חתונה! ומנה, מנה, אתה יודע, אני... חבד! סוף האירוע, אמיתי! סוף האירוע בא אליו האבא של הכלה, אומר לו, פלוני כפרה, איזה חתונה הרבצנו פה, אומר לו, כי השתבר שמו. אומר לו, השתבר שמו, איזה חתונה. אומר לו, צדיק, אני מאוד מאמין בך, אוהב אותך. פגשנו אחד את השני 3 פעמים לפני החתונה. יש פה את המטמון, כספת שלמה של כסף. תעשה לי טובה, לא נעים לי. 1:15, עד שאני אגיע הביתה, עד שאני אתקלח ואני אסתדר, ועד שאני זה, וחמש בבוקר, שש בבוקר, תעשה לי טובה, אני סומך עליך, קח את המטמון אליך, ספורט, תגיד, בסדר. אומר לו, לא, זה מה שבאתי להגיד לך, כפרה, אומר לו, קח את כל הכספת אליך. אומר לו, לא, אני אומר, גם אני, תקשיב טוב, ברס, זה לא נכנס, אני כל תקח את השקית, כל הכספת אליך. אומר, בסדר, אומר, ותקשיב טוב, תעשה מה שאתה מבין. אמר, לא, מה, אני אבוא עם אשתי, אני ארשום לך את השמות שכתוב מטפה, כמה היו ומה הם השאירו. אומר לו, צדיק, סומך עליך, אל תגיד לי מי השאיר, מה השאיר, כלום! מן כפרה עליך תן חיבוק, פשושי שלי, גוד ביי, לילה טוב, גוד נייט. טוב, הוא היה, אמר, וואלה, ככה הוא סומך עליי, שתאמר שמו, הלך הביתה. פותח את השקית, פזר את המעטפות, אלפי, כל מולו, שיביתי השם נגדי תמיד, שתאמר שמו, הכל לנגד עיניו. כותבים, מגיעים מגיעים ל-500, 550, 580, טאק! 580 אנשים שהיו מתוך 800, שלא, רק הם הביאו מעטפות. צד של הקלה, אין מעטפות. אין מעטפות!
אהו! עובר עוד פעם, אומר לאשתי, זה לא יכול להיות, אולי, אולי בסקית, אולי יש עוד סקית, אולי מה לא. אומרת, לא, כפר עליך, אני ראיתי כספת אחת. ראיתי, לא יודעת, לא. אומר לה, יש שם מישהו של הצד שלהם, היא אומרת, לא, כל זה שלנו. אומר לה, ואין שום מעטפה שלהם, כלום. טוב, מה נעשה? אמר לי שאני אסגור עם האולם, אני אסגור עם הדי-ג'י, אני אסגור עם אסים זה, אני אסגור את הכל, אני זה, אני זה, אני זה, סומך עליהם, מה אני אגיד לו? אומר, אז אם אני אגיד לו, מה הוא יענה לי? הוא יענה לי שהוא... אני אקבל תסביך עליו. עד לפה אני עוד לא דיברתי איתו. הוא אמר לי, רבן, אתה לא מאמין, אני החלטתי אני ואשתי בלילה, אנחנו ישבנו משעה 5 עד 8 למעטפות, אני הולך להתפלל שחרית, אני חוזר, אני לא יכול להירדם. עכשיו, אני בערב צריך לפגש איתו. יש לנו 7 ברכות. עכשיו, מה אני אגיד לו? זה שבת הקרובה, אצלי שבת חתן! מה רוצה, אני מזוג לו לאכול? זה אני אביא לו מסדק בתוך הגרון, איזה מזדק זה לאכול, מה זה? זה, זה, זה... זה יצא איתי נוכל! אמרה לו, אשתו כפרה עליך, חיתנו את הבן. תעביר. אומר לה, איך אני אעביר? מה יעביר? תעביר. תעביר, תעביר. טוב. אכל את עצמו במנחה. בא הבית, אמר לה, אני לא יכול, לא עומד בזה. אמר לו, תהיה גיבור. אמר לה, לא, אני לא יכול. אני חייב להתקשר אליו, אני חייב להבין מה פה, מה קרה פה? כאילו, מה היה אני? וואלה, שימו כל 1:50. לא יודע מה, מה הולך פה? התקשר אליו. מה נשמע? אומר לו, בסדר, צדיק, נו, מה שלומך? אומר לו, ברוך השם, תשמע, ו... השתבח שמולה, אתה יודע, אנחנו נפגשים היום, אומר לו, ו... אתה יודע, בקשר למעטפות, אומר לו, כפר, עליך, אסוף את המעטפות, כפר, אני סומך עליך. אני מה? אני אעזור, אתם תן לי חשבון, אומר לו, לא, מה שקיבלת, מה שיש שם, אני מאמין בך, עזוב, אומר לו, כאילו, אל תגיד לי סכומים, אל תגיד, לא, כפר, עליך, אני מאמין בך, הכל טוב, אומר לו, בוא ניפגש היום, נשמח, בוא נעביר את זה בכיף. הוא מרוב הזה, נפל לו השפורפרת, הטלפון נפל לו מהיד, יעני, אתה עוד אומר לי, עזוב. התקשר אליי, הוא אומר לי, אתה מבין שאני... מה עברתי? ואני עכשיו בשבת צריך להאכיל אותו ולמזוג לו ולשרת אותו? מספר לי לפני כמה ימים שהוא גילה שהוא אמר לצד שלו להביא לו מעטפות בנפרד. מעטפות בנפרד. פה הוא כבר לא יאכל. אמרתי לו, תקשיב לי טוב. תקשיב לי מה אני אומר לך. זה הניסיון שלך. עכשיו שאתה צודק והוא נוחל והכל, חסר לך משהו? מה, היה חסר לך בחתונה? לא. חסר לך? לא. שתוק. אומר לו, שתוק, כל המעביר על מידותיו? נכנסים לו כל פשעה. אמרתי לו, תקשיב, אין הבטחה בשום מקום בתורה שעל כל העוונות שעשיתי אחורה ייחסו לי ויוותרו לי. רק במקום אחד. כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו. לא חלק. לא רבע. לא קצת. לא רוב. מעבירים לו כל. כל בגימטריה 50. כנגד כל הטומאה שיש בעולם שעשית. גלגול זה גלגול קודם. כל פשעיו, שתוק. מה, לא עשת עבירות? לא עשינו? שתוק. וואלה, הוא שתק. שתק. יש לו ילד קטן בבית בגיל 5, עד היום לא דיבר, אפילו אבא לא אמר. מוצא שבת קודש, עושים הבדלה, הילד בא אומר לו, אבא! בגיל 5. היום, ברוך השם, לפני כמה ימים, הילד כבר מדבר. 5 שנים לא דיבר הילד. למה? מה אכלת? המעביר על מידותיו? נכנסים לו על כל פשעיו. זה הקדוש ברוך הוא, זה לא הוא. זה הקדוש ברוך הוא. על מה אתה מתווכח? על מה אתה רב? עם מי אתה נלחם? אתה נלחם ברצון השם, שום. תעביר. כל המעביר, מעבירים לו. אי אפשר להגיע לגדולה בחיים האלה בלי לעמוד בניסיון כזה קשה, אי אפשר. אומרת הגמרא, אין יוסף, הגיע למלוכה,
אלא לאחר שעבר את ניסיון אשת פוטיפר. השתלט על היצר שלו? עבר את הניסיון. מה קרה? מלך. נתן דצוציטה. עבר את הניסיון? עבר את הניסיון. מה נהיה? בר עוקבה. גדול? ממה? מזה שעבר. השתלט על היצר שלו. יעקב, עבר את הניסיון? מה, אני רוצה את חתן עם פלונית? אני נכנס לחופה, אני פתאום מקבל אלמוני. מה זה? עזריאל וגבריאל? אני רוצה את ה... עבר את הניסיון? עבר את הניסיון. קיבל. למה? אומרת הגמרא, לעבור ניסיון שעבר יעקב אצל לבן? זה לא כולם עוברים את זה. זה רואו שחור. למרות שהוא היה לבן, אומר המרשה, ראה יעקב לבן. למרות השחור שעשה הוא לבן, ראה אותו בתור לבן. לכן קיבל גם את רחל, גם את לאה. עסקה משתלמת, לא יעבור. אין גדול בתורה. אומרת הגמרא, ואיך אם משה הגיע להיות רבה של ישראל? הרב הראשון, משה רבנו, פעם ראשונה שאתה שומע רבנו בתורה. משה, איך? שעבר ניסיון שכולם ירדו עליו. כולם אמרו, זה היה עם אשת איש, זה זנה, זה היה באוהל, זה נכנסו אליו לשלום בית, פתאום היא נכנסה עם דמעות, יצאה עם שמחה. מה עשה לה? מה, משיחה ככה? לא ידעו שיהושע היה איתו באוהל. אמרו עליו אשת איש, אמרו עליו גנב, אמרו עליו הכל. מה לא אמרו עליו? מה קרה למשה? נהיה רבנו. מתי נהיה רבנו? אחרי שעבר את כל הניסיונות. רבי עקיבא בור והמארץ, השפילו אותו, ביזו אותו, מה לא עשו לו? מי נהיה? בעלה של כל התורה. רוצה להיות גדול? יש לך ניסיון אם אתה עובר אותו? אתה גדול שבגדולים. מי הוא הגיבור? הכובש את יצרו. עד כדי כך שכתוב, טוב ערך אפיים מגיבור, ומושל ברוחו מלוקד עיר. עכשיו בא גיבור, לוקד את כל העיר, כל העיר מפחד ממנו. אומר הקדוש ברוך הוא, זה נחשב גיבור? אחד שעובר ניסיון ושותק ואומר, רבא זה ממך, יותר גיבור מזה שלקד את כל העיר. היה לך ניסיון, מה תבוא? רבא, הכל ממך. תראו, בעל התניא, בעל התניא. זה שאני, אני, זה לקרוא את זה ולהתענג. תראו מה כותב בעל התניא. הוא אומר, ובור תיקח תרופה במינימום ממון, 5 שקל. ואין תרופה טובה יותר מזו, שמי שפגע בך ורמס אותך ודרך עליך ועל כבודך ועל בני ביתך ועל ממונך ועל רכושך, ואתה שתקת וקיבלת הכל באהבה, אומר בעל התניא, זו התרופה לכל מחלה. אתה רוצה את הבת שלך בריאה? אל תדבר על אף אחד רע. ואם דיברו עליך רע, אבא תגיד, אבא לא נורא, זה הכל ממך. יש שיר לשלום משתבת, אין עוד מלבדו, נכון? מלוא כל הארץ כבודו. מה אומר? הקדוש ברוך הוא מלך ואני עבדו. אם נחיה את השיר הזה, אין עוד בלבדו, יעני, מה שעכשיו הוא זרק עליי? מה, אני ארביץ למפתח? לא, מי שזרק עליי, מי זרק? אבא, בורא עולם. מה, על מה, אני כועס על מישהו? מה פתאום? כל המלחמה שלנו ביום-יום, בחיים שלנו יום-יום, רבי אהרון, זה אומרים רבותינו, כל המלחמה זה להילחם ביצר, בכעס שיש בנו. אדם חוזר בתשובה, נכנס הביתה, רואה את אמא שלו מכינה אוכל, לא חלה, כשר, רבנות. והוא עומד להגיד לך, שמה, אני לא אתה אוכל בדץ, תאכל בבית. אין לך שום היתר מהתורה. להעיר לאבא ואמא שלך. אתה יכול להגיד, אבא, כפרה עליך, אם אפשר להחמיר בזה, אני אוסיף את הכסף, אני אקנה, אני אביא. אבל לבזות את אבא כי הוא אוכל רבנות מאז שהוא נולד, אין לך היתר. מה קרה? אתה חשבת שאתה יותר חכם, אתה יותר גיבור, אתה יותר מבין? השפלת. תהיה גיבור! אנשים חוזרים בתשובה, ההורים כללים את היום שחזרו בתשובה. במקום שההורים ישמחו שהוא חזר בתשובה, הם כללים את היום הזה. למה? במקום שהפנים שלך יהיו יפות, הפנים שלך יהיו חמוצות. אתה יכול להסביר, אתה יכול לתת איזה... אבל לבוא להעיר, לרמוס, לא דרכה, זה לא גיבור. זה לא מכבד אבא ואמא. יש גברים בנידה, אומר לה, זהו, דגל אדום כפרה, אל תשכחי, אני בסלון, את בחדר. נגמר. זה לא גיבור, זה מה זה, זה גיבור.
הימים הכי יפים של הזוג, הימים הכי יפים של הבני זוג, זה בימים שאתה לא יכול להתקרב אליה, אבל אתה קרוב אליה מתמיד. הימים הכי יפים של הזוג, שאי אפשר להתקרב אליה, אבל הוא קרוב אליה מתמיד. גבר שביום הזה, בעשרה, 12, כל אחת וכמות הלימונים שהיא שותה, אומרים רבותינו, אם תשתה הרבה לימונים, יהיו פחות ימים. למה? לימון ממית את הדמים. אבל גבר שבאים אליו אומר לה, טוב, תקשיבי, לא להתקרב, לא זה, אני לא זה, אני לא יכול, זה וזה וזה. לא, אומר הקדוש, זה לא גיבור, זה לא גיבור. גיבור, זה אני אוהב, ואני יודע, ואני אוהב, ואני זה, אבל לדעת מה, אני לא הולך רחוק. עכשיו אנחנו נוכיח שאנחנו החברים הכי טובים. זה גיבור. אומר אצלי, אומר הקדוש ברוך הוא, זה גבר. שבזמן שאי אפשר, אפשר להיות החבר הכי טוב שלך. אומר רבי נחמן קוטי מוהר"ן, תכלית הבריאה של כל העולמות, להפוך יגון לשמחה, ובזה עושה שעשועים גדולים לקדוש ברוך הוא. ציירו אותך, ואתה במקום להצטער אתה שמח, דע לך עכשיו, זה כמו ילד שאתה מביא לו עכשיו משחק, רעשן, מביא לו איזה כדור, משהו, אה? זה הצעצוע הכי גדול לקדוש, זה השעשוע הכי גדול להשם. השם בשמיים ישחק למו, שתבח שמו, אתה גורם לו לצחוק, לכיף. למה? אני לא עונה. מאיפה תצא הרע, אלפי, אתה יודע? ביאלי, אבא, מאיפה תצא הרע? רבי איתה, איפה יצאת הרע? איפה כתוב? מאיפה יצאת הרע? מאיפה יצאת הרע? מהצפון. כתוב, מצפון תצא הרע. מה זה מצפון תצא הרע? אומר, רבי נחמן הקדוש אומר, מצפון תצא הרעה, הכוונה שמהמצפון של האדם, מהצפון של האדם תצא הרעה. שיש לך מצפון לא לפגוע? מהצפון יוצא הרעה? יצא מזה הכי טוב. כשבא הרעה לישראל, זוכים לביאת משיח. לא להקפיד על אף אחד. לא להקפיד על אף אחד. לא ליקוס. לא להקפיד, להעביר, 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 להעביר. אלי, אם היו יורקים לך על העין, ככה, נותנים לך יריקה בתוך העין, מה היית עושה? אה, נראה לי איזה נגיחה, אה? אני אישית, אתה יודע, אמר לך לחיבור, אני לא יודע, אני... אה, מה היית עושה? הגמרא במסכת סוטה א', הן יעקב, היי, עמוד א', סוטה ירושלמי. מביאה הגמרא שהיה צדיק יסוד עולם. היה צדיק שהנשמה שלי אישית חוברת אליו מאוד. רבי מאיר בעל הנס. הוא היחיד שקבור, עומד. הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא להיות עומד, ועם הידיים למעלה תפילה עד שיבוא משיח. להלכה אסור לקבור עומד ולא על הפנים. להלכה קוברים עם הגב לכיוון הקרקעית, והפנים לכיוון מעלה למרות שמחוסה. ורבי מאיר בעל הנס ככה עד היום קבור, עומד עם ידיים למעלה, נושא תפילה. ואומרת הגמרא שרבי מאיר בעל הנס היה דורש כל ערב שבת טילים, פצצות. מה זה טילים? פום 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 פצצות. והייתה מישהי מתור... זה צדקת, אבל לא מפספסת שום שיעור שלו. יעני, איפה יש לו שיעור? נוסעת. איפה יש שיעור? הולכת. יעני, על שום שיעור? לא מבטרת. מה זה לא מבטרת? יעני... מעריצה מספר אחד. ויום אחד, רבי מאיר לא שם לב מהשתבח שמו, מהריתחא דאורייתא, מהריתחא דקדושה, חצי שעה יותר דרש. וזאתי בהרועה, שומעת, וואי, רבי, אתה יודע, זה רבי מאיר, זה לא... קודש קודשי. חזרה הביתה, באה הביתה, הדלת נעול. סגור. מסתכל דרך החלון, רואה שהנר קבע. דופקת בדלת, הוא אומר לה, מה את רוצה? היא אומרת לו, תפתח, שום תפתח. תלכי מכאן. מה זה תלכי מכאן? תעופי מהבית. מה זה תעופי? אני באתי מהבית כנסת. הוא אומר לה, ולשם תחזרי. מה זה לסגור? אומרת לו, אבל אני אומר, תקשיבי טוב. מה, תלכי מכאן, לפני ש...
היא נבעלה, מה אתה, תכניס אותי הביתה, קר לי. אמר לה, לכי לאיפה שהיית. אמרה לה, אבל אצל רבי מאיר הייתי. אמר לה, ואליו תלכי. אמרה, מה אני נבעל לך הביתה? אמר לה, לכי אליו. ואיך שתרי אותו? על זה שאיחרת בגללו? אם את רוצה להיכנס הביתה ושאני אקבל אותך, יש לי תנאי אחד, תרקי לו בפנים. אני על רבי מאירי, רק מה, אתה משוגע? את רוצה להיכנס ולחזור? לא הבנתי. אני רוצה לשמוע שירקת עליו. אמרה לו, על הפנים? אמר, לא, לא לפנים, לתוך העין. אומרת הגמרא, רבי מאיר ברוח הקודש ראה שיש אישה שמצטיירת בגללו, וחיפש אותה בכל העיר, יצא מהבית, יצא מהסעודה, חיפש אותה. ראה אותה יושבת על המדרכה, ופתאום הוא צועק, מי נמצאת כאן? מי נמצאת כאן? מי נמצאת כאן? והוא רואה אישה בחור, אומר לה, סליחה, תעשי לי טוב, הייתי אצל הרופא. היא אומרת, ו? אתה לא רבי מאיר? אומר לה, עזבי מי, אני הייתי אצל הרופא. הייתי במדרש, בבית מדרש, דרשתי דרשה, פתאום יצאתי, היו לי כאבי עיניים, הרופא אמר לי, אם לא ירקו לי בפנים, ולא ירקו לי ריקה לעין, הלכו לי העיניים. אמרה לו, מה זה? לא, לא, אולי אתה לא רואה, לא שמעתי טוב. מה קרה? אמר לה, הייתי בבית מדרש, אומרת לו, נו, יצאתי מהבית מדרש הביתה לעשות קידוש, ואני בלקדש פתאום ראיתי הכל כפול. ואיך שבאתי לעשות עמוצים, פתאום ראיתי שאני לא מחזיק כלום. מה איך קראתי לרופא שהוא גר לידי? אמר לי, אתה חייב יריקה בעין, רק זה ירפא לך את העיניים. אמרתי לו, מי? רק אמר לי, אישה. איזה אישה? אומר לי, לא משנה. אז אומרת לו, ומה? אני אומר לה, ואתה לא משנה. מה לעשות? אמר לה, תרקי לי בתוך העין, אתה בטוח? 100%. אומרת הגמרא, ירקה לו לתוך העין. אמר לה, ביתי, מה זה? אומרת לו, סליחה, מה קרה? אומר לה, לא טוב, תרקי עוד פעם. אמר לה, כן, יריקה. אמר לה, ביתי, השם ישמור אותך, זה לא יריקה, ככה לא יורקים. תוציא הכל, תרקי לי בעין. אומרת הגמרא, חזרה הביתה דווקא בדלת, הוא מבסוט. מה זה מבסוט? אומרת לו, ירקתי. אומר לה, שמעתי, כבר דיברו על זה כולם, שירקתי רבי מאיר על עין, שתבק שמו. אומרת לו, אבל שתדע שלא פעם אחת ירקתי, 7 פעמים ירקתי לו בעין. אמר לה, כפרה עלייך, בואי, בואי, בואי. לא עברו יומיים. כל העיר מדברת שיש מישהו שירקה לרבי מאיר 7 פעמים בתוך העין. רבי איתי, מי שדבר על הרב שלך, אתה נוגח בו. אני מי שדבר על הרב שלי. התגדל והתקדש, שמר הבא, ונגמר הזה, כאילו מה, כאילו, דבר על הרב שלי, כאילו מה. בצדק, מה זה, רבי ומורי, נותן את הדרך, מה? אומרת הגמרא, שמעו את זה המשמשים בקודש, אמרו לו, רבנו, אנחנו נגמור אותו. לא אמר להם, מה פתאום? רבנו, מה, לא הבנתי, מה, לירוק לרב בעין? מה זה, זה כך הוא ביקש מאשתו? אמר, לא הבנתי, מה, הקדוש ברוך הוא כבר לא מיכה את שמו על המים? הקדוש ברוך הוא לא אמר שאני מוכל על כבודי למען שלום בית, וכבוד השם פחות משלי? אם הקדוש ברוך הוא מוכל למען שלום בית, גם אני יכול למחול על שלום בית. ויותר מזה, נהניתי מכל רגע. אם אני יודע שבזכות יריקה שירקו לי יש שלום בבית, היה שווה 7 יריקות וגם יותר. רק ככה מגיעים להיות גדול, רבי ירון. אי אפשר אחרת, אי אפשר לעבור בעולם הזה נתיב להיות גדול בלי ביזיונות. אי אפשר בלי שדרכו עליך. אם לא דרכו עליך, סימן שאתה לא שווה. אם לא חלבו אותך, סימן שאתה לא שווה. סימן שלא חלב, לא יין, כלום. אתה לא שווה כלום, אתה סתם יבש. תאר לך עכשיו יושב פה מישהו, מתרגם אותי. אני מדבר איתכם עכשיו על משהו, מתרגם אותי אחרת, עושה מני צחוק. אומרת, הגמרא היה אחד כזה, רבי אבאו. קודש קודשים. הוא היה מדבר בשפה, היה מתרגם אותו לשפה שיבינו. וכל מה שהוא היה אומר, זה היה אומר הפוך ושונה. היה עושה, הוא היה מדבר על דבר מרגש, אלא היו צוחקים. אומרת הגמרא, לא השתיק אותו. שילם לו שכרו, ליטף אותו, נשק אותו, חיבק אותו, ואמר לו שאני מחכה גם לפעם הבאה שתגיע עוד פעם לתרגם אותי.
אומרת הגמרא, למה? למה אם היה מבייש אותו ליד אנשים, היה מבייש אותו. והעדיף להתבייש שוב ולא לבייש אחרים. לכן זכה שהיה אחד הקדושים בתורה, זה היה רבי אבאו. הגמרא במסכת בבא מציע נ"ט עמוד ב' כותבת שרבי אלעזר בן אורקנוס, חכמים נידו אותו על תנורו של... נידו, מה זה נידו אותו? נגמר הסיפור שלך, לך. מי שקר סיפור תנורו של הכנאי שם, נידו אותו. ויום אחד הוא הולך ומישהו זקנה מהברפסת מסתכלת עליו, לוקחת מים מלוכלכים, אחרי ספונג'ה שלא עשתה 4 חודשים בבית, עשתה ספונג'ה בבית, נקטה את כל הבית, שחתה את הכל לתוך הדלי, זרקה עליו. והוא ככה מסתכל על עצמו מלוכלך, אומרים לו, מה, למה אתה לא מגיב? הוא אומר, למה שאני אגיב? שמי שמבזים אותו, והוא שותק, מוחלים לו על כל ההבונות שלו. ועכשיו החכמים שנידו אותי, חייבים לקבל אותי בחזרה. למה? כי מן השמיים ביזו אותי. ואם מבזים אדם מנודה, מקבלים אותו בחזרה. אפילו אם מהשמיים נידו אותך על מעשה רע שעשית, וקיבלת ביזיון ועמדת בו, מקבלים אותך בחזרה. מי הוא הגיבור? הכובש את יצרו. חבוש את היצר. בא לך עכשיו להרים את הכל, ירון, לשבור, ואתה אומר, אתה יודע מה, בורא עולם, זה הניסיון שלי. אני שותק. אני שותק. יש לי בחור שאני מכיר, אני ושלום מכירים אותו טוב. יש לו דוד, הרג אותו. הרג אותו. שחט ממנו כספים. לקח ממנו רכבים. נכנס את השותף בעסק, בסוף אמר לו, אני מה לאכול, נתן לו את העסק. יש לו דוד, לקח לו חצי חיים. ויום אחד מתקשר אליו, אומר לו, אתה יכול לעזור לי? עזר לו. אתה יכול לשלם לי חשמל? שילם לו. אתה יכול עוד טיפה לתת לי? נתן לו. אפשר את האוטו ליומיים? נתן לו. יום אחד התקשר אליו, הוא לא ענה לו. הלך לכלך עליו, ראית? אחיין. פחד לענות, לא עונה, לא רוצה לעזור. התקשר אליו אחרי 3 ימים. בן אדם אמר לו, שמע, רק שתדע שדוד שלך מלכלך עליך. מה זה מלכלך? אומר עליך שאתה גנב, שאתה נוחד, שאתה רמאי, שאתה חייב לו כסף. הוא נפגע. אבל לא מספיק שהוא נפגע, עברו שבועיים, התקשר לבדוד שלו. מה אמר לו? כפרה עליך, יש לי חשמל שלא שילמתי חודשיים 4,100, תשלם לי. זה צדיק, אה? אמרתי לו, מה עשית? אומר, אני אגיד לך את האמת, ריחמתי עליו, שילמתי לו. שילמת לו? אומר לי, כן, שילמתי לו. אמרתי לו, תגיד לי, מה ראית בחזרה מהשם? ראית משהו? ספר, אני חייב לדעת. אסור לבחון את השם. יש דברים שמותר, הוא בחנן עינה בזאת. אמר השם צבקות, אם לא יפתח לכם את ארובות השמיים וריקותי לכם ברכת בידי. בחנת אותו בזה? אומר לי, האמת, בחנתי את הקדוש ברוך הוא. אומר, ומה קיבלת? אומר, 6 בקשות למשכנתה לא קיבלתי. 6 פעמים דחו אותי. ואחרי המקרה שעזרתי לדוד שלי, קיבלתי משכנתה עם החזר של 4,200 שקל, בדיוק את החשמל ששילמתי לו. כל חודש אני צריך לשלם את הסכום הזה למשכנתה שישבו לי. למה? לא הקפדתי. אמרתי, אני מוחל לו. אחרי הכל, זה דוד שלי. גיבור, הולך עד הסוף. נלחם! נלחם, אני רוצה רק צדיק. אני רוצה רק אחד שהוא שומר נגיעה, ורק אחד שהוא לא נוגע בבני דודות שלו, ורק אחד שהוא רק אחד, אבל חלס, בחור טוב. בחור טוב! כמה בחורים הבאתי? בחור טוב! מהדרום, מהמרכז, מהצב, עוד שנייה מלך יבוא אישים, קורונה, מעוצלה, חלס! בחור טוב! בחור טוב, נכון? נוגע בדודה שלו, לא מתאים לי. באמא שלך, באמא שלי הרב. מה את מה זה בחור? מה זה בן בורת פרח? עוד שנייה אני אעציץ ממנה, יא בבא. עוד שנייה אני אעצמח, מה זה לא?
טוב ירח אפיים מגיבור ומושל ברוחו מלוקי אדיר. מקווה שאחרי השיעור הזה ככה נכבוש את היצר שלנו, שאם באנו לכעוס, באנו להקפיד חס שלום, באנו לענות, נמחל, נבליג, נסלח. אף אחד פה לא היה לוקח את הבן שלו ושם אותו על המזבח, אף אחד. יודעת שיש לך בן, 190 שנה חיכיתם ביחד. אומר לך, אלוקים, שים את הבן שלך על המזבח, תעקוד אותו. יכולת להגיד לו, לא רוצה מה זה. לא, אבל השם ציווה, אני עושה. אומרת הגמרא, בזכות המעשה נהיה אברהם אבינו. אני צריכה להתחתן איתו, מה, שחקי איתי לו, מה זה, זה כפר עליו, פתאום אבא שלי אומר לי, תוריד את השמלה, שימי על אחותך. אבא. טוב, עכשיו אני צריכה למסור לסימנים, אם אני לא עושה לסימנים, תתבייש. תתבייש, הוא יזהה שזה לא, יזרוק אותה מהחופה. אחותי יש ארבע סימנים, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, תנוך ימיני, קחי את הסימנים. רק שלא תתביישי כפרה. אני מהצד אסתכל איך הוא מתחתן עם... אהבת ליבי מתחתן עם... יאללה, כמה אני... תורא איזה... מה זכתה? שבסוף קיבל אותה בשבע... אנשים חושבים שחיכה עוד שבע שנים, לא. שבע ברכות, סיים שבע ברכות, התחתן עם, עם אחותה. עשה שבע ברכות רצוף. 14 יום חגג שבע ברכות. רק מה, עבד עוד שבע שנים בשבילה. אבל זה היה שווה, למה? זכתה שאומרת הגמרא שמה שיעקב אהב את רחל, לא הייתה אהבה כזאת בין גבר לאישה. אהב אותה מכל ה... מכל אנשים אהב את רחל יותר מכולם. ורחל, מה זכתה? שעקדה את ה... אחותי לוקחת אותו. מה זכתה? זכתה לשתי בנים. יוסף הצדיק ובנימין בן יעקב. ועל מה היא נפטרה? על זה שראתה את אבא שלה, רואה מכבי חיפה, ביתר ירושלים, ראתה אותו משחק פורטנייט. אמרה לו, אבא, עד כאן רזד ייחודה, לקחה את הפטיש, פה בבית אין פורטנייט. פה בבית אין מכבי חיפה. מכבי חיפה? בסדר. שחקתי שם שהייתי בנוער. שחקתי שם, מאמן שלי היה רוני לוי. איתי בקבוצה היה אח של ארי בנאדו, תום בנאדו, ואח של ברקוביץ', ניר ברקוביץ'. כן, אחריי הגיע ערן לוי, שהוא חבר כמו אח, הגיע אחריי, והייתי שנה, הייתי שנה שם. קבי חיפה. אומרת הגמרא, נכון, עובד עבודה זרה היה אבא שלה. אבל כיבוד הורים, לא השתלט על היצר שלך, לא כבשת אותו? התחממת, שברת, שיחקת אותה... התמות היא מוקדם. למה נפטרה רחל מוקדם? מכל האימהות הכי צעירה, ומכל הארבעה הראשונה, מכיוון שלא כבשה את רצרה בעניין של עבודה זרה של אביה. ובזה נסיים שהמשנה כותבת, המייסר עצמו ולא אחרים. המייסר גופו, ולא נפשו של אחר. השם משמח אותו ומגדיל אותו ולא יהיה אחר. לא יהיה אחר היום שאני אגדיל אותך. תשתוק, תעביר, תבליג, תסלח. הרוצה לכבוש יצרו, יגדיל וימלא רוחו באמונה וענווה. איך אני נהיה גדול? איך אני כובש את היצר? אומרת הגמרא, יגדיל עצמו בשתי דברים. להתחזק באמונה, ובענווה. תלמד מוסר. תלמד חובות הלבבות. תלמד מוסר. אני לפני שאני רוצה, אני מסיים, יש לי שאלה אחרונה, אחת אחרונה. אחת אחרונה. היה לי איזו שאלה במשנה הזו. כי המשנה מתחלקת, בן זומה אומר ארבעה דברים. מי הוא החכם? מי הוא הגיבור? מי הוא העשיר? ומי הוא המכובד?
ואני שאלתי שאלה, מתוך כל הארבע האלה, כולם חשובים, מי הכי חשוב? כולם רוצים להיות חכמים, כולם רוצים להיות מכובדים, כולם רוצים להיות עשירים, כולם רוצים להיות הכל, גם גיבורים. מה הכי חשוב מארבעתם? החוכמה? קודם כל רבי איתי צודק, לכן מתחילה חוכמה ואז גיבור. כי אם אתה גיבור בלי שכל לא תהיה גיבור. ולמה החוכמה? חוכמת אדם תאיר פניו. אומר שלמה המלך, החכם הוא אדם אחד. הלומד מכל אדם שנאמר, ראינו מה כותב שם תהילים, ויש ספר שלם שנקרא קהלת, משלי רבה, על כל הפירושים של משלי, והוא אומר דבר מדהים. ובזה ככה נסיים, זה חידוש ככה שמאוד אהבתי אותו. הוא אומר החוכמה הכי חשובה. אבל להיות גיבור לא פחות חשוב. הוא אומר למה? הוא אומר כי גיבור בגופו נגמר לו. חייל שהיה גיבור, נפטר נגיד, נהרג בקרב, הוא נשאר גיבור, אבל הוא כבר לא איתנו. אדם שהיה גיבור ושחק אותה גבר, אז או שגמרו אותו, שהוא גמר מישהו אחר, או לא משנה מה. זה עוד סוג גיבור, ויש עוד גיבור. גיבור שעשה שרירים, היה כמו גיבור וזה וזה. ואומר, משלי רבה כותב, שכל הגיבורים האלה קלים מן העולם. לא זוכרים אותם. אתה לא תזכור אותם. גם אתה לא, וגם אתה לא, וגם אף אחד פה לא. ואז הוא אומר, אבל שמלפתח את השרירים ואת גוף האדם, נהיים שומנים, ונהיית מזה רימה ותולעה. אבל ממידות טובות נהיים יותר ממלאכים, שנאמר, טוב שם משמן טוב. שאתה עובד על המידות שלך, שאתה אדם טוב, שאתה כמו שמן מחליק. מה עושה שמן? מחליק. כל הספרי הזה, ה-W40 הזה, כל הספרי הזה, שאתה, זה הכל מחומרים של שמן. מסאז' צריך שמן, לפתוח איזה משהו, חלוד, הכל זה שומנים, למה? כי שמן מחליק, שמן גם צף על המים. שמן לא מתחבר לשום דבר אחר, למה? כי הוא מיוחד, הוא מחליק. הוא היחיד מהנוזלים שמדליק ממנו אור. תבין, מה שאתה אוכל בסלט מדליק אור. למה? כי טוב שם משמן טוב. השם שלך זה על פי המעשים שלך. אם המעשים שלך מחליקים, השם שלך טוב. שתמיד נשאר בשם טוב. שלא משנה מה דעתנו. איך אנחנו נראים? יש פה בחורים, בן פרט אסף, יפה תואר. אז אני ואתה לא דומים, והדעה שלי שונה משלך, אבל אני מחויב לכבד אותך, אני מחויב לאהוב אותך, כי אתה אח שלי מדמי, ולפעמים אנחנו גלים את זה רק בשעות שהבן חולה, הבן נפטר, אז פתאום כולם מרחמים. אמר הקדוש ברוך הוא, אומר בעל הקודש קודשים, אליהו הנביא, בעל ספר, תנא דבי אליהו, והוא כותב, הלוואי והיינו מכבדים לפני הצרה, שאם לפני היינו מכבדים ומרחמים, לא בטוח שהיא הייתה מגיעה. בוא נרחם לפני. בוא נעבוד על המידות לפני. בוא נתקדש לקדוש ברוך הוא, ואני כל כך שמח שאני כאן היום. שנה וחצי בערך שאני מכיר את הבת שלך, ואני רוצה להגיד לך שקודם כל היא בת של כל הארגון הזה, שמכיר את הארגון שלי, ומכיר אותו בעומק של העומק. הארגון הזה, לא כולם אצלי שחור לבן, אבל אנחנו עובדים על להפסיק לראות שחור ולהיות עם לב לבן. שעיקר העיקרים זה להיות בן אדם, ואם אתה בן אדם עם כיפה, אז זה קידוש השם בכל העולם. אבל אם אתה עם כיפה ואתה מכיר את ההלכות בעל פה, ואתה יא יא יא, ואתה בהמה, אתה תחלל שם שמיים מול כולם. ואצלנו בארגון כולם יודעים שהבת שלכם היא הבת של כולם. זאת ככה באמת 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 ילדה שאוהבת תורה. אוהבת תורה מאוד.
ואני אומר לכם, פה בלי להתבייש, אין לי ממה להתבייש, אני בטח לא בזה. המשפטים ששמעתי ממנה, אני לא שמעתי מהרבה נשים. כמעט לא שמעתי משפטים כאלה בכלל לצערי. משפטים שהלוואי ולא... בוא נגיד את זה בצורה ככה עדינה, הלוואי והייתי חוזרת בתשובה בגיל 15. הלוואי והייתי יודעת את מה שאני יודעת היום עוד מהגיל של... שהייתי עוד ילדה קטנה. ומשפטים שאני לא רוצה להגיד פה שהיא לא תתבייש ולבזות אותה. אבל אני לשמחתי שאני מדבר עם נשים, אז תמיד ליד עוד מישהו. אחרי כמעט, אני חושב, חודשיים וחצי, משהו באשדוד, זה היה השיעור האחרון. לפתח, חטאת רובץ שהייתם ביחד, נכון? אז אחרי חודשיים ככה, אני בצנעה. אני אומר לך, בתור האמא שלה, הסבתא, האבא, השתי אחים, אני מבין את אלה שרצו והשתתחו ולא קיבלו, אני מבין למה הם שמעו דיכאון חמש דקות אחרי. אני יכול להבין את ה... שהתחילו לשמוע שירים דיכאונים, כי הם הבינו והם ראו את מה שהקדוש ברוך הוא רואה ממך, שזה מסירות נפש, שזה אהבת השם שאין כדוגמתה, שזה... אני זוכר את הפעם הראשונה שדיברנו ואלישע היה לידי, ואני מסתכל עלייך ככה היום ואני אומר, שנה וחצי, זה שתי אנשים שונים. זאת ילדה שיש לה אהבת השם ברמה... בן פורת יוסף, הלוואי על כל בנות ישראל. ממש ככה. משפטים שאני באמת לא רוצה לבייש אותה. אבל אחד המשפטים זה... אני אשכרה אומרת, אני מוכנה למות למען הקדוש ברוך הוא, רק שיהיה מבסוט ממני. אני מוכנה... היא אומרת, אם יבוא משיח וזה יהיה על זה שאני לא צריכה להיות פה, אני מוכנה, רק שיהיה לו נחת בשמיים. לא כל אחד אומר את זה. רבי איתי, בן פורת יוסף, זכית לחזור בתשובה, שמעתי עליך מאבא, מאמא, מהאחים, מהחיות. משפטים כאלה לא שומעים כל יום. אני לא אכנס לחתונה מעורבת, אני לא יוצר את בורא עולם. אני לא אתן לאבא לבכות. אני לא אתן לאבא שאני אראה משהו לא אוהב. אני, אף אחד לא יגע בי בציפורן, הרב, אף אחד, אני נשבעת, אני נודרת נדר, אני עד החופה, וכמה שצריך, לא מעניין אותי, רק שהקדוש ברוך הוא, את הגוף הזה ייקח קדוש. אתה יודע, זה משפטים שאני הייתי שומע אותם, הנה, אילן פה איתי. הייתי אומר לו, אילן, שמעת? אילן, זה מציאותי, זה בועט, זה חי וקיים. אמנם אני בלייב. אני חייב להגיד לך את זה. נכון, תמיד אומרים שאני שקוף, אין לי בעיה, אני, אין לי שום בעיה, אני גאה בך. ויום אחד יצאנו משיעור, אני אומר לכם מאוד בעיניים, אני סיפרתי את זה לילדים שלי, הבת שלי הגדולה בכתה. היה בשיעור בחור עקר, שהוא אמר שאני לא יכול להביא ילדים, והוא בכה. ואחרי זה הוא בא ואמר לי, יש לי צער שאני לא יכול להביא ילדים. אף אישה לא תרצה אותי. אני מוכן לקחת אפילו אישה גרושה עם ילדים, לגדל אותם, רק להתחתן, קשה לי לבד. והוא בכה, התפרק לי, אמרתי לו, בוא תחבק אותי. והיא חיכתה לי עם טייל בצד באשדוד. חיבקתי אותו רבי אהרון, אני אומר לך, אני בא לי לבכות, בחור עקר. והיא באה ואומרת, יש לי שאלה. אם אני אתחתן איתו, השם ישמח? תגידי, את משוגעת, את לא מכירה אותו. התחילה לבכות, אומרת לי, אם אני מתחתן איתו, השם יהיה לו שמחה מזה? אמרתי לה, ספיר, צדיקה. לכל קומקום יש את ה... לכל סיר יש את המרסה שלו. אומרת, אני רוצה לשמח את בורא העולם. פשוט רוצה לשמח את הקדוש ברוך הוא. על היום שזיכה אותי לדעת מה זה אבא ואמא. מה זה לכבד את אבא שלי? מה זה לאהוב את אמא שלי? מה זה להעריך אותם? מה זה לעשות כבוד לאחי הגדול? מה זה להיות צנועה? אני לא מאמינה שהייתי פעם הולכת בלי גרביון בחוץ, היא אומרת. אמרתי לה, תגדי חלס. כאילו, מה זה אמיתי? וזו הבת שלך. תהיה גאה בזה. שהתפוח, אורלי צדיקה, לא נפל רחוק מהעץ.
וכל השיעור הזה מוקדש לזיווג הגון שלך. שבעזרת השם יתברך, שנזכה כולנו להיות בחופה שלך. ואני אומר לך, אני ארקוד, אני לא רוקד בדרך כלל, כן, אני לא רוקד, אני גם לא רקדן כזה גדול. אני חוץ מאיזה ריקוד קפקזוני שיש לנו, ואני משחק אותה כאילו יודע לרקוד, אני לא רוקד באמת. אבל אני לא יכול, אבל אני אומר לך שאני ארקוד, אני אח שלך, אלי אבלפי, כל מי שנמצא פה, מתן, אבא שלך, וואלה, גם אם צריך צעתם, אני, מה שצריך לעשות, אני אלמד. אבל באמת, באמת, כמו שאני מחכה לחתונה של הבנות שלי, אני אומר לך פה בלי להתבייש, אני מחכה ליום שנעמוד כולנו תחת החופה שלך עם הבחור שכל כך, כל כך פיללת ורצית ואת תקבלי אותו, כי מי שעומד על הקודש, גם אם ממתין, בסוף הוא יקבל את הקודש. לפום צער האגרה והפזיזות מהסטני, ברוך השם, בת כמה את? 21? 2 כמה את? היום 23, היום, שאתה יום הולדת עברי, היום. באמת? כן, הבלונים פה, בערוגת אחת תצא. די. כן, היה כולה. די. היא אמרה לי, לא, די, באמת? ולא אמרת לי? היא אמרה לי שלא. למה? היא אמרה לי שלא, היא שביעה. טייל, אני כועס עלייך. היא שביעה אותי. ככה. אבל אנחנו, ככה. היא שביעה אותי. ספיר, באמא שלך, באמא שלך, ספיר, ככה, מה, לא להגיד לי, למה אני? אז קודם, אני עוד אומר 21, 22. מזל טוב. מה, אני מילים, לא יודע. לעשות יום הולדת עם כזה שיעור? כאילו, איך היה השיעור? רגע, איך היה השיעור? רבי איתי, איך היה השיעור? כן, רבי ירום, בסדר? אלפי, בסדר? אלי, בסדר? מתנוש? בנות, אתה בסדר? אורלי צדיקה, בסדר? בסדר, יש לך אישה בן פורת, בן פורת עליהן, באמת. זוגיות בן פורת יוסף, שתמיד תחיו בשלווה ובנחת. ושבעזרת השם, ספיר צדיקה, שיהיה לך מזל טוב. שהשנה הזו! שבעזרת השם נזכה לחגוג לך ונשיך לך כל ששון וכל שמחה. כל חתן וכל כלה. אני מודה לכולכם שהייתם, מקווה שהתחזקנו מהשיעור. זהבה, אורל, אני לא מכיר את כל השמות, לא זוכר, הבנות, בסדר? היה שיעור בסדר? התחזקנו קצת? סבתא, איך היה השיעור? כן? אם אמרת, יפה מאוד, סבתא? ואללה, יצאתי ידי חובה כל השיעור, השתבר שמולד. טוב, השיעור יהיה, אני תכף אקרא את כל ההקדשות בעזרת השם, ומכאן בעזרת השם, אני מאחל לכולנו רק טוב, שיהיה קודם כל לימודת שמח, שיהיה שבת שלום, שבעזרת השם נעבור את, את כל התקופה הזו בשלום, ושקורונה תהיה בבתים של ישראל רק בירה בעזרת השם. כן, שלומי. אז קודם כל בהזדמנות הזאת, אלי כלים חד פעמי, שהוא באמת אחד העוזרים והמסייעים לארגון, ואחד שמסייע לי באופן אישי. היום חוגג יום הולדת, לא יודע בן כמה הוא, אבל אני רואה שכולם יש להם יום הולדת, השתבח שמו אז. שלאלי יהיה מזל טוב, מזל וברכה ולוסידת ישמעיה גדולה. ומי שבאמת באמת באמת נמצא כאן, אני מאחל לכולכם את כל הטוב שבעולם. במיוחד לקלת הערב, ספיר, שמי שיעשה לך טוב, שיראה טוב. שמי שיטיב איתך, יראה טוב. ומי שעשה לך רע, מסכן. ודאי לי שאת מחלת לו. אבל אני אומר לך, שמי שהעיז לפגוע בך, לדבר עלייך, לעשות לך רע, חלי עשה, נגמר הסיפור שלו. אני לא מקנה בו. אני לא מקנה בו. בת אמיתית וקדושה של ישראל, שמי שיזכה בה, יזכה באמת, באמת באחת שיוכל באמת לקרוא לה אשת חיל בערב שבת. אני מכאן רוצה להודות לכל הצופים בבית בשידור הלייב, להודות למזמינת הערב שעשתה לנו ככה, אחרי אגב ככה את התרגיל ה-442. עם שתי קיצונים ימנים ככה, אני יודע, איך קוראים לו? ג'ומני רוסו פעם, מי היה? ירון שומע ג'ומני מבזון, טוב. תועד ביתר, תהיה ג'ומני. תועד ביתר, אבל תדע לך, אבא שלי שיהיה בריא. תועד גם בביתר. כן? אני ואלי יוחנה חברים כמו אחים. אלי יוחנה ואני חברים כמו אחים. אלי יוחנה ואני זה... אני אוהב אותו אהבת נפש. ואבא שלי אוהד ביתר שליים שרוף. אוהד ביתר שליים שרוף.
אבא שלי, הוא בן אדם, אבא שלי מנהל בית ספר ומגמה ומחנך בישראל 32 שנה. בבית ספר שנקרא מבואות ים מכמורת. ואבא שלי עוד ביתר שלהם שרוף. ואבא שלי יש לו טבע, מה זה טבע? אתה יודע, 50-50. אם ביתר מפסידה, אל תבקש ממנו את האוטו, אז שלא היה לי רכב. אל תבקש ממנו אוטו, אם תבקש, אתה תקבל גלגל בראש. אין אוטו. כך מונית, אין אוטו. תקשיב, היינו גרים במשמר הים, כן, אבא שלי רואה את השיעור עכשיו, כי אבא שלי צופה בי, אבא שלי צופה מעריץ. היינו גרים במשמר הים, אבא שלי מכנה את האוטו, שם אותו, נכנס הביתה, מדליק את השיעור, רואה אותו או בחוץ על הספה, או בפנים, אסור להפריע לו. אסור להפריע לו. עכשיו, אנחנו גם היינו כבר מהחולי שלו, גם אוהדי בית"ר. עכשיו, מה היינו עושים? לפני שמתחיל משחק, אבא לוקח את האוטו, רק אתה יודע שאם אתה לא מחזיר אותו בזמן, אתה מת. בתנאי שביתר הפסידה. אם ביתר ניצחה, יש לך אוטו, יש לך דלק, מה שאתה רוצה, גם גז, מה שתרצה, רק לראות ניצחון של ביתר. עכשיו, אני, לא היה לי ויזה על שמי, היה לי ויזה על שם אבא שלי תמיד. עד היום על שם אבא שלי הוויזה. וכן, עד היום, אנחנו כל חודש עושים חשבונות, שם שמיים. ואני, שני לחודש יעמון, צריך לשים אבא שלי חשבון. עכשיו אני ואבא שלי באמת, כי לא רוצה לפגוע באף אחד, האחים שלי כפר, אני הם אהובים, ברוכים. אבל אני הבכור אצל אבא שלי, ואני, לא סוד, אני ואבא שלי חברים. זה דברים שאני אגיד לך, אני הייתי קבלן בעניין, אני בניתי לאבא שלי את הבית, כאילו ברוך השם הכל שלו לא שלי, כלום לא שלי. אבל, אתה יודע, אני בניתי לעצמי שנה לפני, התחלתי לבכות, אמרתי, לי יש בית ולאבא שלי אין בית, איך זה יהיה? הייתי בוכה יום ולילה, קניתי שטח, אמרתי לו, פה, אני ואבא שלי זה שיחות נפש, יש לי בורא עולם ואבא שלי. החבר הכי טוב שלי בעולם זה אבא שלי. אמא שלי זה בשביל לבכות, אבא שלי זה לדבר. כן, אם רוצה לבכות אצל מישהי זה אמא שלי, בוא, אבא. אבא שלי זה לדבר תכלס. ומה אבא שלי? אבא שלי היה קטע. שני לחודש מגיע, יש ויזה. ומה הייתי מפחד שהיה מגיע משחק של ביתר צמוד לפירון? למה? אם ביתר מפסידה, היה נשבר משהו בבית. אמא שלי הייתה בנידה אוטומטית. לא, לא שהיא הייתה טוב, אבל לא משנה, לא, כאילו, לויטל, לא מתקרבים אליו. עכשיו אני... אני, רבי אליה, מה קורה לי? אני יודע, אני בוויזה הייתי מופרע, 15,000, 20,000, אתה יודע, אתה קבלן בעניין, אתה פה אוכל, שם אוכל, אתה קבלן מסעדות, וזה, אתה זה, וזה, וזה. אני היה מגיע ויזה, עכשיו לא תמיד יש לך מזומן, זה שאין לך שוטף 90, זה, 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 זה. כשהם מגיע ויזה, עכשיו מה הוא מחפש? לפרוק את העצבים על מייל רונן. הוויזה, שילמת. עכשיו, בסדר, מה קרה? עכשיו, 10-200? קח 10-200, 10-207! תדעו, קח את השבע גם, מה קרה? עכשיו, זה ככה, אבא שלי. אבל אם ביתר מנצחת, אבא, אני צריך 200,000 לאיזו עסקה. כנס תיקח. אני הייתי עוד מספר אחד של ביתר, למה? הייתי צריך את אבא שלי. אבא שלי, שלומי, שלומי, תקשיב. שלומי, יש משהו שאוהב במשפחה שלי, אוהב את כולנו, זה אבא שלי. אבא שלי מקבל את העצבים, קפקזי יוצא לו. זה היה. נגמר הסיפור. היי, איזה כיף. שבת אחים גם יחד. שבעזרת השם, אנחנו פה תמיד נזכה לשיעורי תורה, לקדושה וטהרה, שכל אשר נעשה לעשות לשם שמיים. אז אני מודה לקהל בבית שצפה בנו, ולאלה שהם מזמינים את השיעורים. גם כאן, מי שרוצה להזמין, שלומי, כבר מעוטט לי, 050-63-222-63 להזמנת השיעורים. כל הערב הזה הוא מוקדש לרפואת הילדה הצדקת, יסמין בת מירן ואיתי, שני בת רבקה, אורפס בת שרה, אמנון ורונית נמי, מונירה בת עזיזה, מרים חיה בת אסתר, ציון בן זוהר, ישראל רפאל פרג'י בן מרים, האמא פה רשומה איתה? אורה בת מרים. לרפואת אורה בת מרים, השם ייתן לך אורה ושמחה, ושבעזרת השם תמיד ישכון פה אהבה, אחווה, שלום ורעות, אמן. ולהצלחת אורלי וירון גברה ומשפחתם, ולזיווג הגון של דורית בת יונה, ספיר בת אורלי, דורית זאת אמא שלך, לא? היא לא פה? היא לא פה. השם ישלח לה זיווג הגון בעזרת השם. היא גם אחת שעובדת על המידות שלה, השתבח שם מולד. באמת עובדת על המידות שלה. היא הוכיחה את זה בחתונה של טייל. יש לה מידות. היא הוכיחה... ירון, החיוך הזה לא בא לי טוב, ירון. ירון, הקטע שיש לה מידות לא בא לי טוב, וזה גם היא לא פה. תהלך, אני אדר, אלס. אבל אני דיברתי עם דורית בפני טייל, הרבה שיחות לפני החתונה, והיא, עם כל מה שהיא צודקת, והייתה צודקת 100, והיא תמיד צודקת. אלי אבגבר, איזה... טוב שדורית לא פה, אבל דורית צדיקה. עבדה על המידות שלה, והעבירה.
אז גם לזיווג של דורית בת יונה, ספיר בת אורלי וירון, מתן בן אורלי, אוראל בת רונית, ולפרי בטן של תאל בת דורית, אחרי השיעור הזה תזכה לפרי בטן, אמן. מירן בת חווה, שילת בת חווה, ונוי בת נחמה. קהל קדוש, אהובים כולם, ברוכים. תזכו לכל הברכות שבתורה. כל אשר תעשו תצליחו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך ירבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקום, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.